חודש ראשון, חודש הבא, אני גומר 7 שנים בתוך כלי רמלה. הגדול בצד ימין, כמאל, עבד באמצע, ברקת בצד שמאל. ויש שני ילדים קטנים, הם למטה. אוקיי. כמה זמן אבא לא ראה את האחים הקטנים? את האחים הקטנים, אני חושב, לפחות 7 שנים. 6-7 שנים. היו פעם אחד. והוא ביקש שאנחנו בינתיים לא נביא אותם, למה את האמת? אז אני הרגשתי שהוא התרגש מאוד. מה אמרת לאחיך ששאלו מה קרה לאמא? וכאשר הם הבינו שאמא לא נפטרה ממחלה, אלא ממשהו אחר. מה אמרת להם? אמרתי להם שהיה בעיה עם אבא, ואמא נפטרה. אפילו להגיד לך את האמת, שאבא הרג את אמא, אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי להם את זה. עד היום. אבל הם ידעו, לא יכלתי לצאת זה מהפה אז. זה היה קשה, לא האמנתי. זה מה שהיה בדיוק. אבל שהתבגרו עוד כמה שנים, ישבנו איתם ודיברנו איתם על זה. אבל עדיין יש לך אחים קטנים. הקטן נדמה לי בן 5. נכון. היום לא, בן 11. בן 11. עכשיו, סליחה, בן 11. נו, אז יש שתיקה בעניין הזה בבית. איש לא מדבר. כן. אתם לא מדברים על הלילה ההוא שאבא לקח רובה. לא מדברים. עכשיו לא. בכלל אנחנו לא מדברים, לא נצאים לזכר בזה בכלל. למה זה קשה וזה מרגש וזה... אתה ניסית להבין? אתם ניסיתם להבין במשך השנים? מה קרה? בהתחלה לא ניסים להבין כלום. מה זאת אומרת? בהתחלה חשבנו באיזה מצב אנחנו נמצאים עכשיו. אנחנו סוגרים את הדלת, בדיוק, סוגרים את הדלת, אין אבא ואין אמא. זה היה לי לפני יומיים, עכשיו אין אף אחד. כל מה שהייתם תלודים בו זה מלחמת קיום. בדיוק. ספרו לי על אמא שלכם. אמא שלנו הייתה אישה דתית, הלכה למכה, ו... הייתה חאג'ה? כן. הייתה נשמה. אף פעם היא לא הרגיזה את אבא שלי, תמיד היא רצתה שכל מה שהוא ירצה, כל מה שהוא אוהב לעשות לו, מכל הבחינות, והחיים שלנו היו מאוד בסדר. איך היא נראית? מה הייתה הצורה שלה? הייתה אישה יפה, אישה נחמדה. מה אתם זוכרים ממנה? אני זוכר את החיוך של אמא שלי, זה דבר שהיה נותן לי תקווה בחיים. הייתה אישה טובה מאוד. אני בטוח שאבא שלי אהב את אמא שלי יותר מה שאני אוהב אותה. זה אני בטוח, אחרי כל זה. זה בטוח 100%. תאמין לי שזה בטוח מזה. זה גם מה ש... נותן לך גם... עוד כאב, תאמין לי. אם היו אנשים ביחס שלהם, אבא ואמא, יחס לא טוב, או... לא הייתי כועס כך. אבל דווקא הם היו 10, היו 100%. על מי אתה כועס? אני כועס על הגורל, לא יותר מהגורל. יש לך כתובת יותר קרובה, יותר קונקרטית מהגורל. זה אבא שלך. אמרתי לך היום, אתה יכול לשאול אותו את זה, תאמין לי למה... אבל על אבא אתה לא כועס איתו. למה? אתה עוד כועס? על אבא? אנחנו בהתחלה כן כעסנו, אבל על אבא טוב, טוב מאוד. אי אפשר לכעוס כל החיים. אפשר לכעוס יום, שנה, שנתיים. אבל החיים חייבים למשך, ואנחנו רוצים את אבא. כמו שאנחנו רוצים את אמא, אבל אמא אין, אז לפחות אבא. איברהים, הילדים אומרים שהגורל הוא זה שהניע אותך לקחת רובה. איזה רובה זה היה דרך אגב? רובה צייד? זה היה עוזי. עוזי? כן. אבל בוודאי יש הסברים אחרים מלבד גורל. גורל זה מילה שאנשים רבים משתמשים בה כדי להתפטר מאחריות. אני שמעתי את השאלה ששאלת את הבנים. וזו השאלה הקשה ביותר בשבילי. וזה אני מעדיף להשאיר אותה בשבילי, ושתרד איתי לקבר. זו שאלה קשה, זה לא שאלה, זה סכין חד נכנס לי בלב. ולא, אני בן אדם לוקח את הכאבים ללב. וזה לא טוב.
ואני אומר לכל אחד שלא ייקחו את הכאבים ללב, שישתפו אנשים אחרים, אם זה משפחה, אם זה אחים, אם זה קרובים. מה כאב לך באותה תקופה? אני אמרתי לך את השאלה הזו, אתה חוזר עליה, אני לא יעני בקשר למקרה. למה אמרתי לך? זה קשה לי מאוד, זה סכין נכנס לי ללב, לא רוצה להתעניין בזה, לא רוצה לדבר עליו, כי זה כואב לי. זה הבעיה, זו הבעיה. אני לא שלטתי בעצמי, זה מה שקרה. תגיד שגעון, תגיד אתה השתגעת, תגיד אתה יצאת מדעתך, אני לא יודע מה קרה לי. אלבון, אלבון, הכבוד, זה מה שהורג אותנו, הגברים אני מתכוון, הכבוד. תאמין לי, אתם שואלים שאלות כאלה, ויש הרבה בטלוויזיה, אני שומע, למה הערבים עושים את זה? לא דיברתי על ערבים, לא, גם היהודים, גם היהודים. דיברתי על עצמי עכשיו, לא. סליחה, גם היהודים. אני רואה בתוכניות הרבה שאומרים למה עוד את הדברים האלה חיים. זה לפעמים לא בא מאיזה כיוון של כבוד או של דבר אחר. לפעמים בא זה, בא מתוך התרכזות, בן אדם לא שולט בעצמו ועושה את זה. אני לא אומר לאף גבר בעולם שהוא ילך ויהרוג את אשתו, וגם לא אומר שאישה שתהרוג, הריגה זה לא סתם. תגיד לי, מה... תסלח, הריגה זה כאב. למה אתה לא התאבדת אחרי שעשית את מה שעשית? תשאל את הבנים. למה לא התאבדת? על זה הכאב אני... הכאב גדול כל כך. הצער גדול. הוא נשאר בעצמו, אבל נתפס לו כדור. ואז עברת השנייה שהיה במתח, ואז הוא לא יכול... כן, זה ששאלת אותנו בקשר למה הוא אמר, אז ששאלנו אותו בקשר למה זה קרה, וזה סיפר מה שסיפרתי לך. הוא אומר לי כל הזמן, אני... הוא אומר לי, מה שאני עכשיו חי, זה יותר קשה ממוות. מוות זה היה לי יותר טוב לי, ואני בחרתי במוות אחרי אמא שלך, ואני ניסיתי לראות בעצמי, ולא יודעת איך אומרים, נצרה, לא יצא כדור. זה... הוא ניסה את זה. מה היה שם אשתך? מה אני אגיד לך? אפילו את שמה אתה לא רוצה להזכיר. לא זה. אמרתי לך, זה מכאיב לי. כל מה שאני מדבר על זה, אני מכאיב לי. אמרתי לך, אני ביקשתי רחמי לכולם. מה כתוב על קברה? על מה? על המצבה שלה, מה כתוב? אני לא ראיתי. אני בפנים לא ראיתי. תודה.